Hola, Culture Buzz. Mi nombre es Eshkol Nevo, yo vivo en Ra'anana, Israel. Pasado mañana yo voy a Guadalajara porque la FIL es una fiesta. Yo leo de mi libro La simetría de los deseos. Yo leo en hebreo. זה היה הרעיון של עמיחי. תמיד היו לו רעיונות מהסוג הזה, למרות שהרעיונאי הרשמי בינינו היה בכלל אופיר. אבל אופיר את כל היצירתיות שלו היה מבזבז במשרדי פרסום על בנקים וביסלי. אז במפגשים של החבורה הוא ניצל את ההזדמנות להיות בנאלי. ושתק הרבה ודיבר מעט במילים פשוטות וחיפאיות. ומדי פעם כששתק קצת יותר מדי גם היה מחבק את כולנו ואומר, איזה מזל שיש לנו אחד את השני. אין לכם מושג איזה מזל. מליבו אין אספניול, es como sueño hecho realidad para mí. Y yo espero mucho a mi viaje en Guadalajara.